צודק. יופי, יופי. יופי, יופי, יופי. יופי, יופי, טוב מאוד. כדור, גיגי. יאללה, אביב לאט, תכניס. הכל טוב, הכל טוב. ריבאונד, ריבאונד! אחלה יופי! אין כלום, אין כלום. יופי אלון! למעלה, לא חרבור, לא יורד קטנה. ריבאונד. לא לבד, לא לבד, מסירות! מסירות, יפה! עוד מסירות! כלום, יפה מאוד, יופי. מסירות, מסירות! יפה מאוד! לא נורא, אביב, לא נורא. יאללה, הבא נכנס.
ריבאונד, יופי! יופי! יד, יד, יואב, יד! טוב! יופי! יופי, אביב, יופי! מסירות, מסירות! יופי! עוד אחד, עוד אחד! יופי, עוד! עוד מסירות! ריבאונד! יופי! יפה מאוד! 23 שרק יפה! אלון! לך לילה, אלון! זה שהיה לביא! יופי! יופי! עוד מסירה! יופי! עוד מסירות! הילה, עוד מסירות! יופי, עוד! עוד! עוד מסירה, עוד! יופי! סדר, סדר, סדר! מה עם...